פנינה בן דוד, בא מדי פעם למעל, להסתכל לכיבוש בעיניים. קיבלנו גם חולצות כאלה. מאוגוסט אנחנו יושבים במעל כל יום חמישי ושישי. בשביל להביא שלום, שלום לפלסטינים ולישראלים. ואנחנו מראים פה את עוולות הכיבוש. באמת אמרו לי שבוע שעבר שכותבים את זה עין, שני וווים, למד וו תו, ולא עם בית. אבל זה כמו אבל, מה שקורה בשטחים, בחסות החיילים והממשלה. אני רוצה סוף לכיבוש, להגיע להסכם שלום. ואף אחד לא יכבוש אף אחד. לחיות בשלום אחד ליד השני. וכן יש פרטנר, אני מכירה מאות פלסטינים שרוצים שלום. וגם מאות ישראלים.